חשוב להגיד. מה? תגידי. מה? נרשם לערוץ, תעשו סאבסקרייב. תרשמו לערוץ. תעשו סאבסקרייב. אוזין הלאב. אוזין הלאב. אוזין הלאב. אוזין הלאב. אז מה אנחנו... על מה אנחנו נדבר היום? אנחנו נדבר עליהם על משהו שאני הכי אוהבת בעולם. כן? איך הכרנו? How we met. How we met. How we met. ראינו שהרבה זוגות עושים ועשו את זה. ואנחנו גם רוצות לספר את הצד שלנו בסיפור. ובכלל, אנשים צריכים להכיר מי אנחנו. Work baby, work baby. נכנסתי לאתר שנקרא אוקיי קיופיד. אני הייתי רשומה בו כבר לפני. אני הייתה רשומה בו כבר, ו... אין כל כך דרך להכיר בנות, אלא אם כן תצאת למסיבת לסביות, ואז זה בום, בום, בום. והמוזיקה שאנחנו פחות מתחברות. פחות אוהבות. ויש את, את האול סטאר, שהפסיקו לעשות, לא היה יודעת. היה פעם. היה קצת. קשה למצוא בנות, בקיצור. את לא יכולה ללכת ברחוב ולהגיד, גיידר, גיידר, לסביות. למרות שלך יש גיידר מעולה. יש לי גיידר מעולה, אנחנו נדבר על זה. אז אמרתי טוב, בוא נשוטט לנו ונשחק לנו באוקיי קיופיד שוב. לא היה שם כלום, אין מציאות, תודי. אני, נכון, אני גם לא כל כך נהגתי לכתוב לאנשים. אם מישהו כותב לי, סבבה, אבל אני בעצמי לא כתבתי. ופעם אוקיי קיופיד לא היה צריך לעשות לייק ולייק כדי לכתוב הודעה. הפעם היה לכתוב לכל מי שאת רוצה. מסתכלים על תמונות. ואז פתאום אני משוטטת כזה, משוטטת לי באוקיי קיופיד, ופתאום אני רואה מישהי שיש לה שיער ירוק. כזה? כן, ממש בול ככה. היה לי כזה? ארוך? ומה אני כתבתי לך? איך קראו לי? אוזי זולטק. מקורי! ואז כתבתי לך. כן. Nice haircut and color. מה ענית לי? לול, you too. Where are you from? התחלתי לדבר איתה באנגלית כי חשבתי שהיא... אני כתבתי לה באנגלית. זהו, אז לא הבנתי. תל אביב, and you? האנגלית שלי היא לגת. מורנינג. גבעתיים. אני כותבת לה גבעתיים, סמיילי. מורנינג, יס. So. ואז אני כותבת לה, so why in English? אם היא כותבת לי תל אביב. אני לא ידעתי. כתבתי לה, אפשר גם בעברית. כי באתר הזה אי אפשר לדעת. איך עובר הבוקר, בוקר בגבעתיים. כתבתי לה סאקס, הלכתי בכוח לעבודה, כולם לא עובדים, חככה. למה זה היה חג כלשהו, זה היה פסח. כל המועד לדעתי. אני עושה הרבה נכון? כן, עשית הרבה. רגע, אז הלכתי בכוח לעבודה, כולם לא עובדים, ורק אני כן, אבל הזמנתי טיסה לרומניה, ייי. אין לך? יש לך פייס? כי אי אפשר לדעת אם הבן אדם שאתה מדבר איתו זה באמת הבן אדם שאתה מדבר איתו, אז צריך לחפור לו לעומק כדי לראות על מי מדובר. ומה כתבתי לך? טיסה לרומניה להיום? טסתי מתישהו לעיר הזו עם שם מוזר, קלוג'נה פוקה. איך? קלוג'נה פוקה או משהו כזה. איפה את מביאה את זה? זו עיר, עיירת נופש. זה עיירת נופש. זה היה 5 דולר? לא, זה לדעתי 30. דווקא כולם עובדים היום, אני אישית בחופשת מחלה ויושבת בבית. אבל אף פעם לא הייתי בבוקרשט. את מרומניה? אני כותבת לה, נופ, אמנם נראית, אבל חצי רוסיה, חצי פולניה. נולדתי כאן, אני פשוט רוצה חופש, וזה זול ויפה, ושלוש שעות טיסה, אז כיף. מה יש לך? כי אמא שלי לא... שאני חולה. היא לא מרגישה. סתם התקררתי, היא כבר מרגישה יותר טוב, אבל הייתי עצלנית מדי ללכת לעבודה. כי גם כך יש לי אישור מחלה. גם כך! מה את עושה? מה את עובדת? זאת אומרת עובדת. כן, אני קמתי היום מנוזלת טיפין. אני כתבתי שאני חולדת הייטק. מה את עושה? אני חולדת נדלן. אני חולדת נדלן, זה מה שכתבתי לה, אוי ויי. וזמרת. זמרת? מה את שרה? ולפי המראה, פלוס. כינוי, אני יכולה לנחש שזה שילוב בין רוב הלפורד לבין דור פש. אז ראיתי שיש לי פה בחורה עם עניין. אבל את לא ידעת בכלל מי ידעת. אבל ידעתי מי זה דור. דור פש? כן.
ואז הבנת, אופה... בכלל, נינה היא אנציקלופדיה מוזיקלית מהלכת. או בכלל אופרה. ופה נסחפתי. לא, את אמרת שאת שרה רוק אלטרנטיבי, תעשי גוגל. אמרתי, אוקיי, בחורה אומרת לי, תעשי גוגל, יש עליה ויקיפדיה. מה את רוצה להגיד לו, מה? טוב, הייתי קרובה לפחות. ואז באמת הלכתי ליוטיוב וראיתי קאבר שלך למדונה, לדעתי. אין השיר. אה, פרוזן? הנה. דיבר, בדיוק ראיתי קאבר למדונה. פרוזן. אהוב עליי. אני גם אוהבת את השיר הזה ואת מדונה בכלל. את לא נותנת לי לדבר. כי אני כתבתי כל הזמן. יש פה כיתובים שלי. היא תופעה, את כתבת. נילי. בסדר, אפשר, זה מסתיים עוד שנייה. אבל למה אתה עושה את הדיבוב של מה שאני צריכה להגיד? ליתר דיוק. אני אמרתי שאני מתעלת בגיטרה חשמלית. נילי! וואי, ויש לה קטע גם שאי אפשר לגעת בטלפון שלה, אי אפשר להחזיק אותו, כאילו מה יקרה? מה יקרה? וואי, זה מחרפן אותי. היא מחזיקה אותו כאילו, אין מחר. כל המאהבות שלה עכשיו, זה, מלא הודעות, טו, טו, טו. צ'וב, צ'וב, צ'וב. טוב. פרוזן אהוב עליי, חס וחלילה לא דיברנו. מספיק, לא צריך להקריא הכל. כיסחנו לו את הצורה לשיר. את מנגנת? לא צריך להקריא. את מנגנת? בית. בוא, או שאנחנו מקריאות או שאנחנו לא. לא, לא הכל, חלק. לא רוצה. מספיק. אמרתי לך שגם אני התחלתי ללמוד גיטרה. עוזי? מה? לא, אני לא רוצה. מספיק. לא, או שאנחנו מקריאות או שלא. לא הכל. כן הכל, איזה דיקיטת. וואו! אני זה לא עולמה של נינה. אני לא יכולה שאת מחזיקה את הטלפון, אני יו, רוצה. יו, איזה בעיה נפשית. קשה. איך היא תבדקי את זה? אבל מקריאות ביחד. לא צריך יותר. לא רוצה! זה עומת נגמר, אז בוא נסיים את זה. מה יש לך? נו, זה לא פייר מה שאתה עושה עכשיו. עושה אווירה לא נעימה. החלטנו שהם מקריאים, אז מקריאים. תראה המצלמת התמונה. שיראו מה ראיתם. לא רואים. ככה ראיתי, ולא הבנתי אם ילדה קטנה, ילדה חמודה, רזה, מה הקטע שלה. אבל כל יום, אחר כך המשכנו להתכתב בעצם בפייסבוק, וזו ההודעה האחרונה ב-OK קיופיד. כן, אבל מה היה כתוב לך ב-OK קיופיד? לדעתי זה היה כתוב לי באתר אחר, אבל... לא, גם ב-OK קיופיד. שאני אלמנה, אלמנה, שמנה, שמנה. מתחת לממוצע הכנסה. מתחת לממוצע. היה עוד משהו. דת אחר. כן, אילו כל דברים ש... אולי תשימי משקפיים, את לא רואה. אה? את לא רואה. דברים שמישהי אחרת, זה היה כתוב לה, אני חושבת שהייתי עושה, הייתי ממשיכה הלאה. כל פעם אמרנו שאנחנו ניפגש וכל הזמן דחיתי אותך. כן, אפשר להגיד. דחיתי אותך. אמרתי לעצמי שאני לא אזמין אותך יותר. יותר מדי עבודה, אני מתנצלת. אז בחרתי שלא לבוא, נראה לי. כן? מתי כן נפגשנו בסוף? ואז זהו, הפסקת להזמין אותי. אבל המשכנו לדבר בפייסבוק. ואז אמרתי לך, למרות שהיה לי כאבי מחזור רצח, כאבי בטן נוראי. אמרתי לך, יאללה בואי ניפגש. בבית קפה ליד הבית שלי בגבעתיים. טם טם טם. אני מתל אביב לא יצאתי לטייט. זה יותר רחוק בנסיעה באופניים, איזה רבע שעה נסיעה, גג. קמתי בסוף, אמרתי, טוב, אם היא לא מרגישה טוב, אז לא נוציא אותה לתל אביב. ובואי ניסע לעיר של הקשישים. האמת שזה עיר הלסביות, מסתבר. מסתבר, רמת גן וגבעתיים, כן. אפשר לספר גם על הישבן שלך שעלה במדרגות. נכון. איך זה, מתי זה היה? נכון, מתי זה היה. פעם הראשונה שראית אותי, חיכיתי לך באופניים, לא, אבל זה בפרק הבא. כן, אבל זה כאילו... מה מחשבת? בפרק הבא.